יותר מהירות דחיפה. אחד למעלה. מהירות דחיפה. טוב. מהירות דחיפה. תזרוק. פיצוץ. מהירות הפיכה. בום. פיצוץ, מהירות, ניטור למעלה. יפה מאוד, נזרוק. ניתוק, קפיצה. לקום, לקום. יאללה, עצבים קצת, תנועה נכונה. לקפוץ, לא לתת לו ללכת קדימה. לקום, לקום. קדימה, לדחוף חזק למעלה. לרדת לאט ולהתפוצץ למעלה. יפה מאוד, לדחוף. יפה מאוד, לקום. יפה מאוד, לאט ולדחוף חזק, להתפוצץ. יפה מאוד. רוק.
עצבים במהירות. קומי, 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 לא לוותר. תעמדי זקוף. קחי אוויר. תרדי לאט ולדחוף חזק, להתפוצץ. פיצוץ למעלה. ירידה איטית, פיצוץ. יפה מאוד. יפה מאוד. שיא חדש. יפה מאוד.